כמו ששי הציג, שמי ניקולאי, אני עובד בחברת אולימפוס שממוקמת בנשר, והוזמנתי לחלוק איתכם את חוויית המשתמש שלנו מהשימוש במטלאב קודר. בואו נתחיל. אז על מה נדבר? אני אציג בפניכם בקצרה את החברה, כדי שיהיה יותר ברור מה הצרכים שלנו ולמה היינו צריכים את הקודר. לא שומעים טוב? נמשיך ונסביר למה בכלל התפתנו לקנות את המטלאב קודר, מה רצינו לשפר והאם קיבלנו את זה. נתאר לכם בעצם שני פרויקטים שנועלו בעזרת המטלאב קודר, או היום אמורים להתנהל בעזרתו, הבעיות שצצו או לא צצו ובכלל מה החוויות שלנו כתוצאה מהשימוש, ונסכם במסקנות שאנחנו בחברה הגענו אליהן ואולי יהיו מעניינות בשבילכם. חברת אולימפוס היא חברה שרובכם בטח מכירים מתחום המצלמות. היא מייצרת מצלמות, היא מייצרת מיקרוסקופים, Life Sciences, היא מייצרת מכשור לאינדסטריאל, והיא מייצרת מכשור רפואי שקרוב במיוחד ללבי, כי זו החטיבה שבה אני עובד, מה גם שזו חטיבה שאחראית על 42% מהרווח הכללי של החברה, מה ששם את זה, מה שגורם לכולם לחשוב שזה בהחלט חלק חשוב מהחברה. החברה היא בת כמעט 100 שנה, למרות שמה היווני זו חברה יפנית גרדה, עכשיו זו חברה בינלאומית, אנחנו עובדים עם סניפים בארצות הברית, גרמניה, אנגליה וכמובן יפן. התחום הרפואי, החטיבה הרפואית של אולימפוס עוסקת בעיקר בפיתוחים עתידיים לטיפולים מונעים. הם מעדיפים למצוא את המחלה לפני שיהיה מאוחר מדי או לפני שהמחלה תתפתח, וגם טיפולים מינימל אינבייזיב, פולשניים במידה המינימלית האפשרית. זאת אומרת, שימוש בחריצים טבעיים בגוף, גם אם זה לפעמים לא נעים, זה עדיין יותר טוב מאשר לעשות חתך גדול לא טבעי ולתפור אותו. שימוש, ביצוע ניתוחים כך שהמטופל בשאיפה יצא על רגליו אחרי הטיפול, מסובך ככל שיהיה, יחזור לעבודת השגרה מבלי תקופת הסתגלות, מבלי תקופה, איך קוראים לזה? התאוששות, בדיוק זו המילה, סליחה. ושוב, בלי תפרים, בלי כל מיני דברים כואבים ומיותרים. אתם רואים כאן דוגמה של מערכת שלמה שכוללת אנדוסקופ מסוג זה או אחר, מערכת תאורה, מסך, כל זה נכנס לחדר ניתוח ומאפשר לרופא לראות כל מיני דברים בתוך הגוף של המטופל, ויש גם דרכים לטפל בזה, לא רק להסתכל. אולימפוס נשר, כיצד חברת אולימפוס הגיעה לישראל? בעצם אחרי סדרה של עסקאות, בסופו של דבר חברת אולימפוס קנתה את חברת סיביונט, שזו חברה די קטנה, סטארט-אפ שהוקם בנשר לפני כעשור, קצת יותר, והיה החברה הראשונה בעולם שפיתחה אנדוסקופ מבוסס סימוס. מי שמכיר, סימוס זה סנסור שבא להחליף את ה-CCD, הוא יותר זול, עם איכויות די דומות, מה שאפשר להוריד משמעותית את מחיר האנדוסקופ מבלי לפגוע באיכות. החברה כרגע עוסקת, ממשיכה לעסוק, אם כי בנפח יורד, בייצור אנדוסקופים, ובעיקר עוסקת בפיתוח של קונספטים לניתוחים עתידיים, כולל כלים כירורגיים ושיפורי אלגוריתמי וידאו רלוונטיים. אתם רואים כאן דוגמה של מוצרים שהחברה מייצרת ומוכרת עד עכשיו, תחת הלוגו של אולימפוס או ג'יירוס ACMI, שזה חברת האם. למה רצינו את המטלאב קודר? בגדול אני רציתי את המטלאב קודר כאלגוריתמי בחברה, כי כשאני נמצאת פה, קישי הזמינו אותי לכל מיני כנסים ושם סיפרו כמה שזה דבר נפלא ומדהים ויפה, אבל זה יקר, אז הבוסים שלי סירבו לקנות. עד שלא הגיע מצב שבו ביקור פתע של מנהלים בכירים מחול, שהיינו אמורים להראות להם משהו, וביקור שקיבלנו התראה של חודשיים, זה בסוף קצת נדחה, אבל קבועי הזמן היו מאוד מאוד לחוצים, וההנהלה באה בדרישה להציג דברים יפים ומרשימים. והתשובה שלי הייתה, יש דברים יפים ומרשימים בתוך מטלאב. היות והמנהלים שהגיעו מחו"ל הם חבר'ה מנוסים, הם לא אוהבים לראות שום דבר בתוך מטלאב, כי הם ראו הרבה דברים יפים בתוך מטלאב, שלא הגיעו לשום דבר, כי ברגע שהם עברו לפלטפורמה אמיתית, במקרה שלי פלטפורמה אמיתית זה מכשור שיכול להיכנס לחדר הניתוח, עומד בכל מיני סטנדרטים, ריאל טיים, לא מוצא בלו סקרינים וכל מיני דברים כאלה, אז הם, הרבה אלגוריתמים יפים במטלאב לא מגיעים למכשור האמיתי. אז אותם אפשר להרשים רק עם הדבר האמיתי שרץ במכשור יהודי, במעבדה, מציג הכל יפה, לא מרצד ולא עושה דברים לא נורים, ולי לא היה כזה דבר מן הסתם בהתראה קצרה, אני לא מייצר כאלה, וגם לעמיתים שלי לא היה. ואז היינו צריכים בעצם לחשוב איך אנחנו מגיעים מקונספט, ממשהו, מסימולציה במטלאב, למשהו שירוץ על החומרה היהודית, במקרה שלנו זה המעבד DSP של טקסס אינסטרומנט. הלכנו על המטלאב קודר כי האמת לא היה לנו כל כך הרבה אופציות, כי הבינו שזה בהשקעה של כסף ייתן לנו את אותה איכות תוך חיסכון של זמן. האם זה עבד או לא, אנחנו עוד מעט נראה. אוקיי, איך בדרך כלל נראה מסלול מייגע של המוצר משלב הקונספט, שלב הרעיון, ועד שלב המוצר שזה מגיע ללקוח, או לפחות כבר נמצא בפלטפורמה הרלוונטית? יש קבוצת אלגוריתמאים, שאני נמנה על חלק שאני חלק ממנה,
אנשי אלגוריתמים בדרך כלל יודעים לקרוא מאמרים, לכתוב מאמרים, לכתוב בוורד, לכתוב בפאורפוינט כמובן, לשכנע מנהלים ברעיונות שנראים להם מעניינים, להראות סימולציות, להראות שהדברים עובדים, לממש אותם במטלאב, ובזה פחות או יותר הם עוזבים את מעגל החיים של התוכנה ועוברים לדבר הבא. נכנסים למעגל אנשי תוכנה, שהם בניגוד לאנשי אלגוריתמים, יודעים לממש דברים כמו שצריך, תוך התחשבות בצורכי החומרה היהודיים. הם יודעים לכתוב בצורה טובה, הם יודעים לכתוב בכל מיני שפות שיודעות לרוץ על כל מיני פלטפורמות. רוב הדברים שאנשי התוכנה לא יודעים, אנשי האלגוריתמים לא יודעים, כי אם אחת הקבוצות הייתה יודעת, אז לשנייה לא היה פרנסה. אז בדרך כלל אנשי האלגוריתמים אמורים לרשום קוד, אמורים להסביר לאנשי התוכנה מה הרעיון ואיך לממש את הדבר, ורצוי שיסבירו את זה טוב, והיות שמדובר על אנשים בעלי השכלה טיפה שונה והסתכלות טיפה שונה, אז תמיד יש הרבה אי-הבנות, מה גם שאף אחד לא אוהב לתעד, לא אנשי אלגוריתמים ולא אנשי התוכנה, ובהיעדר התיעוד ההסברים עוד יותר קשים, ובדרך כלל זה הופך להחלפת מיילים ונפנופי ידיים, ויש הרבה אי-הבנות ויש הרבה מקומות לבאגים, ולסכמה הזאת יש טיפה בעיות. אז היתרונות כמובן שקודם כל איכות התוכנה יוצאת טובה. כשאנשי מקצוע עושים את העבודה, יוצאת תוכנה איכותית שרצה על הפלטפורמה הרלוונטית, בריאל טיים, בביצועים המתאימים והכל. גם העבודה מתבצעת במקביל, זאת אומרת, בזמן שאנשי התוכנה מממשים בלוקים מסוימים, אנשי אלגוריתמים יכולים לנשות לעצמם לממש את הבלוקים הבאים, והקצב ההתקדמות הוא טוב וסביר. יש חסרונות, בדרך כלל אחרי שהמטלאב, אנשי אלגוריתמים מסיים את העבודה שלהם, והם מהמטלאב עוברים ל-C, ויש מוצר ב-C, אף אחד כבר לא מסתכל על המטלאב, ואז הקשר בין המטלאב ל-C הוא מקרי לגמרי, זאת אומרת, מה שנקרא, ההשראה הייתה דומה, התוצאות לא. במקרה של וידאו, אם אנחנו מגיעים למצב מניסיוני שהתמונה בשני הדברים, האינפוט והאוטפוט דומים, מספיק טוב, יותר מזה לא תקבלו, כי יש המון המון סיבות לשינויים, מימוש שונה, פלטפורמה שונה, בוא נגיד הסיבות לדמיון הן נמוכות. כמובן שתיקונים, ברגע שהמוצר משתחרר ומגיעים פידבקים מלקוחות ויש תיקונים, בדרך כלל הם ממומשים ב-C, הם לא מחלחלים למטלאב. יצא לי לעבוד בחברה שאני לא אזכיר את שמה, שהמצב הגיע עד כדי כך שבין המסמך האלגוריתמים הכתוב היטב והמתועד לפי הסטנדרטים לבין המוצר האמיתי, הקשר היה כל כך רופף, שבסופו של דבר נאלצנו לשכתב את המודל של המטלאב מההתחלה בסגנון reverse engineering, כאילו שגנבנו את זה מאיזשהו חברה מתחרה, למרות שזה מוצר שלנו שפותח בתוך החברה, ורוב האנשים שפיתחו אותו עדיין היו קיימים בחברה. ולמרות זאת אף אחד לא ידע למה הבלוק הזה פתאום קיים כשהוא לא מתועד ועושה מחלק דברים ב-2 ומכפיל ב-5. אז כמובן יש גם את עניין הפינג פונג, זה לא הבין, ההוא לא מימש כמו שצריך, יש בעיות, אז הכל ענייני תקשורת. במקרה של חברה בינלאומית, שאנחנו עובדים בסייטים מרוחקים, זה הופך לתקשורת דרך מיילים, בשעות. אנשים נאלצים להיפגש הרבה לדבר במסדרון, ואם אין מסדרון משותף, זה הופך להיות לעניין די בעייתי. כמובן שהחברה חייבת לשלם משכורות לשני הצוותים, אבל זה פחות מעניין אותי. אני מדבר על הדברים האלה מתוך ניסיון אישי, כאן מוצגות תמונות שמראות שאני כבר 10 שנים בתחום, הולך ומתעגל עם השנים, ותמיד יש אשת תוכנה אחת בצוות, לא יודע למה, יש כל מיני חוקיות מוזרות. אז ניסיון אישי, אולי יש עוד דרכים לממש את מה שאני אומר, יש עוד צורה. אפשר כמובן להביא איש אלגוריתמים שהוא איש תוכנה מצוין. זה פתרון מצוין לסטארט-אפים. הבעיה שכמובן אין בעיות תקשורת, בעיות התקשורת נעלמות, אלא אם כן לבן אדם יש בעיות הפרעת אופי מאוד קשה ומורכבת, שזה בדרך כלל לא קורה. היתרונות הם ברורים. החסרונות, בדרך כלל אין הרבה כאלה חבר'ה, לא קל לגייס אותם, וגם המשכורת שלהם היא בהתאם. בדרך כלל כשהבן אדם מסיים לכתוב את המטלאב ועובר ל-C, מתחילים להתפתח הבדלים בין המטלאב ל-C, למרות שזה אותו בן אדם שחושב באותה צורה, המימושים הם מן הסתם שונים, ואז עדיין יהיו הבדלים כבר בשלב המימוש הראשוני. בשלב של עדכונים ותיקוני באגים, מעטים הם האנשים שיתרחו לחלחל את הבעיות והתיקונים לקוד של המטלאב, ולכן בסוף נקבל שני קודים שונים שעושים דברים די שונים, עם כוונות דומות. כמובן שזה משפיע על קצב הפיתוח מן הסתם, וטוב, אם לפני זה דיברנו על זה שלפחות איזשהו תיעוד קיים, כי אנשי התוכנה רוצים שהדברים יהיו כתובים היטב, וגם אנשי האלגוריתמים לפעמים מעדיפים לתעד כדי לחסות לעצמם את האחוריים, אז במקרה הזה אין שום תיעוד, כי הבן אדם סך הכל מתקשר בין האונה השמאלית לימנית, וזה לא משאיר סימנים אלקטרוניים. אז אם הבן אדם הזה עוזב או חס וחלילה לא קורה לו משהו אחר, אז נשארת קופסה שחורה ודי קשה לחיות עם זה הלאה. אוקיי, אז מה אפשר לעשות? אז או שאפשר לקחת את איש האלגוריתמים ופשוט להצמיח מתוכו, שימצא את איש התוכנה המבריק בתוכו ולעזור לסטייג' הקודם, או שאפשר לחמש את איש האלגוריתמים במטלאב קודר או בתוכנה דומה, אשר השאיפה זה לחסוך את זמן התכנת, מצוות התכנתים, לקבל אפשרות של עדכון פיצ'רים מאוד מהיר, תוך כדי תאימות מלאה או כמעט מלאה בין המטלאב לבין המוצר הסופי. המוצר הסופי, אני אקרא לו C, כי מבחינתנו אנחנו כותבים ב-C,
או כל שפת תכנות אחרת רלוונטית. החסרונות, זה דורש צורת כתיבה שונה במטלאב, זאת אומרת כבר אי אפשר להשתגע, אמר את זה הבחור שדיבר לפניי עם הרובוט האנדוסקופי, צריך לכתוב בצורה שהיא דומה יותר ל-C, הקוד הופך ליותר ארוך, יותר אפשר להגיד מסודר, אבל פחות מטלאב ופחות קצר, אנשי אלגוריתמים מתלוננים, הזמן הכתיבה מתארך, אבל זה המחיר שצריך לשלם. הקוד של המטלאב הופך להיות קצת יותר דומה ל-C, אבל עדיין יש חיסרון משמעותי בזמן. כמובן יש דרישות מהקודר, הוא צריך להיות מספיק זול, כדי שיקנו אותו בתור התחלה, אבל זה פחות הבעיה שלי. צריך להיות ממש טוב, הקוד צריך להיות יעיל, הקוד צריך לרוץ מהר. איך עושים את זה? אין לי מושג, אבל הוא חייב להיות מהיר. אם אנחנו נממש את הקוד והוא במטלאב רץ מהר ובתוכנה היהודית הוא רץ לאט כי, כי ההמרה לא מתבצעת כמו שצריך, זה יזרק לפח. הקוד גם צריך להיות קרי. באופן כללי אנחנו לא אמורים לערב את התכנת בתיקון הקוד הזה, אבל אם כבר נאלצים להיכנס ויש סיבות להיכנס לתוך הקוד, הוא אמור להיות קרי וברור, ושוב הבחור שלפני הזכיר את עניין שמות המשתנים, בהחלט עניין שגם אנחנו נתקלנו בו. תוך כדי עבודה למדנו את הכלי, קיבלנו אותו לאבולואציה, בנינו לעצמנו סכמת עבודה. הסכמה בעצם כוללת, אנחנו מתחילים מהשלב שיש לנו את המטלאב קוד הרגיל, הסימולציה שלנו שמראה, נוציאה את התוצאות הרצויות, יש לנו את האינפוט, יש לנו אנפוט, כולם מרוצים, זה סבבה, מציגים את זה למנהלים. עובדים על הקוד כדי שהוא יהיה מוכן לקימפול, יש מין קומפיילר כזה של המטלאב קודר שאומר האם הקוד שלך מוכן או לא. מקמפילים בעזרת הקודר, מקבלים Max ו-C, את ה-Max זורקים בחזרה. Max זה בעצם מעטפת של המטלאב שמאפשרת לקבצי C להיות מורצים מתוך המטלאב, אפשר לחשוב על זה כ-executable. ואנחנו מקבלים בעצם בדיקה, כי אנחנו בעצם מריצים קוד שכתוב ב-C, למרות שהוא הגיע במקור ממטלאב אבל זה לא משנה. ואנחנו מריצים אותו בתוך סביבת מטלאב ומנסים לראות האם עדיין הכל עובד. אם משהו לא עובד, כנראה שצריך לתקן משהו. ומתקנים את זה כאן, לא נוגעים בקוד C עצמו. בהנחה שהכל כאן עובד, אנחנו ממשיכים הלאה. ואנחנו במקרה שלנו השתמשנו בויז'ואל סטודיו אקספרס, למה? כי זה נוח וחינם. וב-OpenCV בתור פונקציות המעטפת, זאת אומרת, כל ה-IO עם התמונות ופונקציות נוספות שבמוצר הסופי כבר מוטמעות וקיימות, יש לנו פייפליין מוכן. כמובן מקמפלים את הקוד בוויז'ואל סטודיו בשילוב המעטפת, ושוב, אם יש באגים, חוזרים למטלאב ומתקנים, לא נוגעים ב-C עצמו. ברגע שאנחנו בסדר כאן, אנחנו עוברים כבר למכשיר האמיתי. לעבוד מול המוצר האמיתי, מי שמכיר את הדיבאג, יש קוד קומפוזר, הוא קצת פחות, הוא הרבה פחות ידידותי מהוויז'ואל סטודיו, ולכן מתווסף השלב הזה כאן. כאן הכי קל לחיות. פה אפשר לטעות, קל מאוד לדבק, אפשר להציג תמונות. פה החיים הם קצת פחות נחמדים, כי זה בכל זאת C, הוא שפה פחות סלחנית. פה החיים הם די קשים. הדיבוק פה הוא מאוד מאוד יקר, עדיף להשקיע פה ולהוציא את רוב הבאגים כאן ולא להתקל בהם כאן כי התיקון פה יותר יקר מן הסתם. אז גם כאן אנחנו מריצים, מסתכלים, מקבלים שהתוצאה היא כמו שאנחנו רוצים, מתקינים את כל הבאגים ואת כל הפיצ'ים הרלוונטיים, כל מה שצריך לתקן מתוקן כאן. ובסוף בשאיפה מקבלים את התוצר הרצוי. זה הסכמה שבה עבדנו, מצאנו אותה כמוצלחת. אוקיי, בואו נדבר תכלס אחרי התיאוריה. מה האלגוריתם שרצינו לממש? רצינו להדגיש אלמנטים שלא נראים או כמעט בלתי נראים בתמונה והם חשובים לרופא המטפל, לא ניכנס לפרטים, יש את עניין של IP, אבל בגדול יש אלמנטים בתמונה שאנחנו רוצים להדגיש כדי שהם יהיו ברורים יותר. לצורך זה לקחנו את התמונה הרלוונטית, אמרנו אותה לפיצ'ר ספייס רב-מימדי, סיננו את הדברים הלא רצויים, הגברנו את הדברים הכן רצויים ועשינו היתוך בחזרה, כך שבעצם קיבלנו תמונה שהרעיון היה שהפיצ'רים הרלוונטיים יהיו מודגשים בה והדברים האחרים פחות מעניין אותנו מה שקורה. דרישות החומרה, תמונה של 1024x768 ו-real time, אז 30 פריים בשנייה. זמן הפיתוח שהוקצב לנו הוא חודשיים, כאשר המהנדס ה-DSP היה פנוי במשרה חלקית כי היה לו עוד פרויקט לממש. התוצאה, קיבלנו מוצר עובד, תוך חודש, לקח לנו חודש ללמוד את המוצר, קיבלנו אותו לאבלואציה, התרגלנו, בנינו את הסכמה הזאת, שיחקנו עם דברים יותר פשוטים. מהשלב שבו ידענו איך להשתמש בקודר ועד השלב שקיבלנו תוצר ראשוני, עבר תוצר סופי בעצם, עבר חודש כאשר כשליש מהזמן הוא הוקדש לפתרון של באג שאני אפרט עליו בהמשך אם הזמן ירשה. Okay. התמונה הראשונית שאומנם לא עמדה מבחינת זמני ריצה, אבל הסימני חיים הראשונים של המערכת כאשר הכנסנו אינפוט וקיבלנו אוטפוט רצוי הופיעו כבר אחרי שבועיים, זה זמן מאוד מאוד קצר. מניסיוני בחברה, בדרך כלל מהשלב שבו אתה רץ על החומרה היהודית ועד השלב שאתה מקבל תמונה ראשונית, שוב, שאתה יודע שאתה צריך לתקן דברים, לשפר דברים, בגדול אתה כבר שם, אתה תגיע,
לוקח די הרבה זמן. זאת אומרת, בשלב שהגעת לנקודה הזאת שבו יש תמונה סופית, אם כי, שוב, עם הסתייגויות מסוימות, אתה כבר יודע שאתה תסתדר. וזה בדרך כלל קורה איזה שבועיים, שלוש חודש לפני סוף הפרויקט, וזה די מלחיץ, כי אתה יכול לעבוד חצי שנה, שמונה חודשים, מבלי לדעת אם בסוף שזה יעבוד או לא. במקרה הזה קיבלנו את זה, שוב, כאמור שבועיים. כמובן, תאימות מלאה בין הקוד של המטלאב לקוד של ה-C, כי כל התיקונים נעשו במטלאב עצמו, אז אין מקום ל... אין מקום לפיתוח של שני מוצרים מקבילים בלי קשר ביניהם. זמן התכנת DSP, ניצלתי ממנו בעצם, אחרי שהוא שילב בפעם הראשונה, שזה היה תהליך יותר ארוך, כל עדכון שעשיתי לקח לו שעתיים לשלב גרסה. השעתיים האלה זה copy-paste למקומות הרלוונטיים בקוד של ה-DSP, של התוכנות הרלוונטיות. כמובן, אם אפשר לעבוד עם project, כמו שאמר קודמי, אז הדבר הזה יוכל להפך לאוטומטי, אבל במקרה הזה שעתיים זה גם לא מחיר כל כך גדול, היו לנו כמה עדכונים. דברים שלא נתמכו, דברים שנאלצנו לעשות ידניים, זה כל מיני אופטימיזציות ידניות. זאת אומרת, חלוקה למולטי-קור, שימוש בפונקציות יהודיות שיודעות לעשות שתי חישובים בקלוק ולא קלוק בודד, כל מיני דברים שאין לי מושג לגביהם, אבל הם אלה שהביאו אותנו משלב של ריצה איטית, של, לא יודע, פריים בשלוש שניות, למצב של פריים ב-20-30 מילי שניות. הבנתי שאת הדברים האלה אפשר לעשות גם אוטומטית בעזרת מוצר שנקרא Embedded Coder או משהו כזה. פשוט החומרה שלנו הייתה כל כך חדשה שהיא לא נתמכה על ידיו. אז זה העניין. אוקיי, אז בעצם לא רואים את זה כל כך, והתמונה השמאלית זה תמונה אנדוסקופית רגילה, כאשר, בואו נראה אם נצליח לראות את זה, יש פה נימים קטנטנים, סגלגלים כאלה שלא כל כך רואים אותם. בתמונה הימנית יש הרבה נימים סגולים, התמונה כמובן החליפה צבע, כי אתם רואים כאילו רשת על גבי התמונה המקורית. זה לא משהו שצויר, זה לא משהו שהומצא, לא עשינו פה שום תהליך של פיינטינג, זה דברים שנחשפו, זה דברים שהיו בתמונה הזאת, אבל אתם לא ראיתם אותם ברובם. אז אפשר לנסות לחפש פה נים קטן שהופך פה לנים יותר ברור, ופתאום יש לו שכנים, יש פה ממש רשת שלמה. במקרה הזה אני אדבר על מצב שבו אתה רוצה לראות את הנימים האלה כדי לא לפגוע בהם, כי זה יגרום לדימום מיותר, ודברים לא נעימים, אבל זה רק הדגמה. כאמור, התוצאה הימנית התקבלה מהתמונה הבודדת, לא מאוסף של תמונות, זה די מרשים. הפרויקט השני היה פרויקט של ניקוי רעשים, מבחינת הלוגיקה שלו היה די דומה. אנחנו גם, האלגוריתם למי שמכיר דומה לניקוי רעשים שנקרא BM3D, הוא משתמש בתכונת הדמיון העצמי, זאת אומרת הוא מוצא אלמנטים דומים בתוך התמונה ובין הפריימים השכנים, אנחנו מדברים על ערוץ וידאו, ואז תוך כדי מעבר לפיצ'ר ספייס הרלוונטי הוא מצליח לנקות את הרעש על ידי נגיד מיצוע. אז מבחינת הרעיון הוא די דומה. אם כי באלגוריתם הקודם הפעולה מתבצעת פיקסל-וויז, ובאלגוריתם הזה יש עניין של שכנים ומיקום בפריים. הפרויקטים התחילו בו זמנית והיינו אמורים להתחלק במהנדס ה-DSP חצי-חצי, אבל בגלל שהיה את הבאג שהזכרתי אותו, איש האלגוריתמים בצוות השני עזב את המסלול הזה ועבר למסלול הרגיל, שזה מצד אחד לא טוב, מצד שני זה נתן לנו בדיוק את האפשרות להשוות שני פרויקטים שמממשים מוצרים דומים, אחד הולך בסכמה הרגילה שהצגתי בהתחלה, ואחד הולך בסכמה האופטימייז שאנחנו מקווים לקבל בעזרת המטלאב קודר. התוצאות, הם עובדו 4 חודשים, למזלנו המבקרים הגיעו באיחור בסופו של דבר. אמנם הגיעו לתוצאה מסביעה, אבל רק ממש לפני הביקור, כמה ימים לפני הביקור. האיש ה-DSP, על כל שעה שהוא הקדיש לי, הקדיש לפרויקט השני כ-3 שעות, ובסוף עבד משרה מלאה שם, כי אני כבר סיימתי את הפרויקט ועברתי למשהו אחר. הרבה פיינטיונינג, הם הרבה התעסקו ממש בתיקונים הקטנים, הופיעו כל מיני רעשים, כל מיני דברים שלא כל כך היה ברור מאיפה הם הגיעו, וזה כמובן לא חזר למטלאב, זאת אומרת המטלאב באיזשהו שלב נזנח, נשכח, ועכשיו הוא לא שווה כלום, יש רק את הקוד המבצעי. ממש הדברים שאנחנו מכירים, הם היו שם. הפרויקט בסופו של דבר מומש בפרקי זמן מרשימים, אבל עם הרבה מאמץ וסך הכל די מיותר. הבעיה שעליה התלוננתי, כשיודעים את הבעיה אז על פניו זה נשמע טריוויאלי וברור, אבל הבעיה נבעה מזה שמטלאב הוא column wise, כל מי שמכיר, אני אדגים את זה בתמונה הבאה, זה יותר ברור, בזמן ש-C מטבעו הוא row wise, ולכן היה עניין של גישה לא נכונה לזיכרון. אפשר היה לראות את זה מתוך התמונה, אני אראה את זה עכשיו, אנחנו נראה. הבעיה שלא מצאנו אף אחד אחר שהתלונן על זה, כנראה זה נובע מזה שרוב האנשים שעובדים בעיבוד תמונה בעזרת הקודר עובדים עם תמונה מלאה. אנחנו היינו צריכים לעבוד עם חלקי תמונות כדי שנוכל להשתמש בזיכרון יותר מהיר של ה-DSP ואז בעצם לגרום לדבר הזה להיות real time. וברגע שהתחלנו לעבוד בצורה של שורות, התחילו הבעיות. אז אני אדגים את הבעיה. לצורך העניין, זאת התמונה האמיתית שיש לנו, תמונה אנדוסקופית של כף היד, אם אני לא טועה, בגודל 768x1024. שפת C, כשהקומפיילר של C או הקוד של C רץ, האיבר הראשון
הוא איבר השמאלי העליון, האיבר ה-1024 זה האיבר האחרון של השורה הראשונה, זה האיבר ה-1025. במקרה של המטלאב, האיבר הראשון הוא אותו איבר ראשון, האיבר ה-768 הוא האיבר השמאלי התחתון, והאיבר ה-1024 נמצא איפשהו כאן. ולכן כשקוד נכתב במטלאב, שמיועד לעבוד בצורת עמודות ומורץ בסביבת C, אנחנו מקבלים שורות שבורות. וזה בעיה, מן הסתם הגיוני שזה יגרום לבעיות. כל עוד עבדנו עם התמונה המלאה לא היה שום בעיה, ברגע שעברנו לעניין שורות התחילו הבעיות ונאלצנו לדבק את זה ממש כי לא היו כל כך פתרונות זמינים. עשינו דוגמה מנוונת שמבחינת, זרקנו את כל התוכן, עברנו בעצם, הדוגמה שלנו, שני אלגוריתמים עשו את הדבר הבא, עברנו ממימד אחד, מדו-מימד לרב-מימד, זאת אומרת מתמונה אחת עשינו הרבה תמונות, ואז חזרנו אחרי שחלק מהתמונות קיבלו הגבר וחלק מהתמונות קיבלו סינון רלוונטי. אז פשוט שכתבנו את פונקציית רפ-מט וקימפלנו אותה. אז זו התוצאה הרצויה, תמונה אחת משתכפלת הרבה פעמים, זו התוצאה שהתקבלה לפני שהבאג נוטרל. זו התוצאה הסטנדרטית וזו תוצאה שבה יש יחס מספרים מסוים בין כמות שורות לעמודות, קיבלנו זום מגניב כזה, אבל זאת לא הייתה המטרה. בסופו של דבר הבאג נפטר, אבל כאמור זה אכל לנו הרבה זמן, זה היה די מעצבן. המסקנות הן שסך הכל המטלאב קודר ענה לדרישות שלנו, הוא סיפק את הסחורה. השימוש בו הוא, למרות מה שיספרו לכם אנשי המחירות הנחמדים, הוא לא plug and play, זה לא טבעי, צריך להשקיע זמן לימוד של הכלי ולהתרגל אליו, 3-4 שבועות, וגם צורת העבודה איתו היא טיפה שונה מהמטלאב, אתם לא יכולים לקחת את הקודר הרגיל שלכם, לזרוק אותו לקודר וזה יעבוד כמו קסם, צריך לכתוב בצורה אחרת טיפה, יותר מסודרת, יש לזה גם יתרונות. אנחנו כן מאמינים שאחרי שימוש של 2-3 פרויקטים הדבר הזה יתקצר, יהיה יותר מהיר, יותר יעיל ויותר טוב, אין סיבה לא להאמין שזה לא יהיה. ואנחנו גם מצפים שהכלי עצמו ישתפר, יתמוך ביותר פונקציות, כי כל פונקציה שהקומפיילר לא תומך בה אתם נאלצים לכתוב לבד, ופתאום פונקציית רפ-מט מאוד נחמדה הופכת לאיזה 20-30 שורות קוד, זה פחות נחמד. קוד רידביליטי היה עניין, ברגע שהתכנת נכנס לקוד והוא רוצה לשנות שם דברים, הוא צריך להבין מה קורה ואיפה, ובאופן מפתיע חלק משמות המשתנים לא חלחלו מהקוד של המטלאב לקוד האוטומטי, והיו שם שמות משתנים כמו E1, E2, E3, זה נורא קריא ונורא ברור, כמו כן גם היה עניין של ריוז. בגדול אנחנו מתכוונים להשתמש במוצר הזה למימושים של תוכנות עתידיות, ונראה איך הדברים יזרמו. שאלות? אין שאלות? יש שאלות, כן. אני אוכל להרחיב קצת, כי זה פשוט, אני פשוט לא מכיר, אבל כששאלתי את מהנדס ה-DSP שלי, הוא אמר לי שם נורא ארוך, הוא אמר שמי שמבין, יבין, זה המעבד ה-DSP של Texas Instruments שיודע לעבוד עם מספרים מרוכבים. וזה לצורך העניין היה דבר גדול, לפני זה הוא לא ידע. שוב, אני חי בעולם המטלאב, אצלי מספרים מרוכבים, דאבל, הכל בסדר. אז מה שהיא אומרת, תאמינו לה, אין לי מושג. שוב, לא כל כך, זה בדיוק העניין, אני רצוי שאני אדע, זה היה נכון וטוב, אבל אני לא, כי יש לי את איש ה-DSP שזה התפקיד שלו. אז זה קצת ראש קטן, אבל ככה אנחנו. אפשר? כן. ממה שאני מבין, למטלאב קודר יש, לא מבין, ממה שאני ראיתי, למטלאב קודר יש כל מיני סטינגס של הפרויקט שאתה יכול לעשות. זאת אומרת, אתה מגביל שימוש בזיכרון לגודל מסוים, אתה מכריח אותו, איך זה הולך שם, לא להשתמש ב-Virtual Memory וכל מיני, יש שם כל מיני פלגים שאתה יכול לסמן תוך תהליך הקימפול. אם אתה משתמש ב-Embedded קודר, הוא נותן לך עוד אפשרויות שהן מתאימות לחומרה שלך. זאת אומרת, תוך כדי תהליך הקימפול, לפני, אתה אומר, אני הולך להריץ את זה על אייפון 5. ואז הוא אומר, באייפון 5 הפונקציה קופי ממומשת בצורה יעילה יותר על ידי פונקציית אייפון קופי. ואז הוא פשוט ממיר את זה בקוד בהתאם, הוא יודע לאיזה חומרה זה הולך. אצלנו את העבודה הזאת עשה מהנדס התוכנה מהשקף השני, ההוא עם השיער המסולסל. כן. כן. אוקיי, ככה, באופן כללי זה מאוד מאוד תלוי מחשב ותלוי מימוש. בגדול ראינו שזמן הריצה בחלק מהמקרים היה קצת יותר ארוך מהמטלאב, לא בצורה משמעותית, זאת אומרת כשעבדנו על פריים שלם פה זה לקח 3 שניות ופה זה לקח 8 שניות. ניסינו להשליך מזה כמה זה ייקח על ה-DSP, אבל הקשר היה מקרי לגמרי. אני,
סליחה, אני יודע שבפרויקט השני הם עשו, ניסו לעשות בהתחלה אופטימיזציות על זה, והם הגיעו באמת לשיפורים ניכרים. הם הגיעו למצב שבו בתוך ויז'ואל זה רץ יותר מהר מאשר במטלאב. אבל בשביל זה הם היו צריכים לממש FFT בתוך הדבר הזה ולהתאמץ את, אבל אפשרי. זאת אומרת, יש משמעות בלקמפל קוד של מטלאב לתוך מקס, ולהריץ מקס ולקבל שיפור בזמנים. לא בכל הדוגמאות, בחלק מהמקרים, כן. עניתי לך על השאלה? אני יכול לחדד עם... שאלה שתיים אחרונות, בבקשה. אנחנו לא בפרויקט הזה, בגדול אני מכיר ומעריך ואוהב את האופטימיזציה אוריינטד של מטלאב, למיטב הבנתי הוא גם נתמך בקימפול, אבל היות ואנחנו עובדים ב-C, ובעוד ב-C עד כמה שנים די מנוון, פשוט לא היה לזה המשך חיים, אז לא היה את הצורך להשקיע. C. אני חושב שהפלטפורמה, אני ניסיתי לדבר על זה עם האיש DSP, הוא פשוט אמר שאין, C++ לא עובד שם. לא יודע, זה מה שהוא מכר לי, אני קונה, הוא אומר לי, אני לא מתווכח. זהו, ניסו לשאול את זה לפניך, יצאתי מזה בצורה לא טובה כל כך, אני פשוט לא זוכר, אבל אחד החדשים, 60 ג'יגה פלופ, עניינים, סוף הדרך. לא יודע. מי שרוצה פרטים אולי יוכל ליצור איתי קשר, אני אשלח, באמת שלא חבל לי, אני פשוט לא זוכר. יש לו שם די ארוך עם הרבה מספרים. שאלה אחרונה. הבאג שתיארתי הוא בעצם פיצ'ר. מה שהסתבר, כן. עבורנו זה היה באג, וזה היה באג מחוסר הבנה מסוים. אוקיי, ניסינו לדבר על זה שהקוד שנכתב אמור להיות יעיל. עכשיו, בן אדם שכותב במטלאב יודע שהוא צריך לגשת, אם הוא רוצה שהקוד שלו ירוץ מהיר, הוא צריך לגשת בצורה של עמודות, אחרת הוא פשוט ידלג בתוך הזיכרון. סליחה. פתרנו הכל ברמת המטלאב. כל הבאגים שנפתרו, כל התיקונים שנעשו חוץ מהכנסה של פונקציות אופטימיזציות, תמיד נעשו במטלאב. פשוט היינו צריכים להבין מה צריך לעשות. וכדי להבין מה צריך לעשות, עברנו לדוגמה יותר מנוונת. עכשיו, אם יורשה לי חדקה לגבי הבאג, הבאג נבע מזה שמטלאב, כדי שהוא יהיה יעיל, מי שבנה את המוצר הזה, הוא אמר, אוקיי, מי שכתב קוד יעיל במטלאב, הגיוני שיקבל קוד יעיל ב-C. זאת אומרת, מי שרץ על עמודות בתוך מטלאב, אנחנו עושים בשבילו את התרגום, והוא ירוץ על שורות בתוך C. הבעיה שכשאני כתבתי את הרפר שלי, היה לי רפר בתוך מטלאב, שלצורך אני קרא את התמונה וזרק שורה-שורה. כתבתי גם את הרפר בתוך OpenCV, שקרא תמונה וזרק שורה-שורה. אממה, הקוד של המטלאב שקומפל, ציפה לקבל עמודה-עמודה. ואז קיבלנו את הסלט הזה. ופשוט, מבחינתי, אם זה היה כתוב באותיות מספיק גדולות, או כתוב בכלל במקומות הרלוונטיים, לא היה את הבעיה הזאת. אבל זה לא היה כתוב, ונאלצתי על בשרי לגלות את העניין. כן, סיימנו? תודה רבה.